אומייגאד, אני כל כך הולך לכלא. למרות שאנחנו מנסים להיות אזרחים טובים, לשמור על החוק, להקשיב לחוקים, תמיד ללכת בדרך הישרה. יש דברים שאנחנו עושים בחיי היום יום שנחשבים עבירה על החוק, ואנחנו אפילו לא מודעים לזה. אבל לפני שאני מתחיל את הסרטון, אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על כפתור הפעמון. אין לכם מושג כמה זה עוזר לי, וזה פשוט לוקח שנייה אחת קטנה. אז אתם נכנסים לאתר או לאיזה משחק באינטרנט, ווואלה, אין לכם כוח להירשם בשם שלכם. אז אתם בוחרים שם מצחיק כמו רפיקה זאילה, או כמו עדן אברג'יל, לא יודע. אבל רק שתדעו שאם אתם בוחרים להשתמש בשם שהוא לא שלכם, אתם נחשבים עבריינים. אפילו השם הכי מטומטם שתבחרו, זה נחשב עדיין עבירה על החוק. אז אתם הולכים ברחוב אחרי שנגמרה לכם חבילת ה-3G, ואתם כל כך נואשים לפאקינג אינטרנט. אתם מתים לראות מה קורה עם החברים שלכם, עם המשפחה שלכם, ואתם פשוט חייבים להיכנס לוואטסאפ או לפייסבוק לשנייה אחת מסכנה. אז אתם הולכים ברחוב ופתאום אתם קולטים שיש פאקינג וי-פיי חינם ופתוח. בלי סיסמה, פשוט וי-פיי חינם. אתם נכנסים ומתחילים לגלוש באינטרנט כאילו זה אהבת חייכם האחרונה. אבל רק שתדעו שאם נכנסתם לווי-פיי של בן אדם אחר בלי לבקש את האישור שלו, אתם נחשבים עוברים על החוק. אתם כאילו עבריינים, אתם עבריינים פשוט. זה לא חוקי להיכנס לווי-פיי של בן אדם אחר, גם אם זה חינם וגם אם זה בלי סיסמה, בלי האישור שלו. הזמרת את כל החברים הביתה, אתם עושים ישיבה, כיף, צחוקים, שמח. פתאום חבר מוציא פוקר, אתם מתחילים לשחק ולהמר על כמה שקלים בודדים. אתם עבריינים, אתם יודעים את זה, נכון? זה לא חוקי להמר עם חברים, ובישראל בפרט. בהרבה מקומות אפשר להמר עד סכום מסוים של כסף, אבל בישראל אפילו שקל זה לא חוקי. חבר שלכם קנה משחק שממש רציתם באינטרנט, ולא יכולתם לשלם עליו. אז בתור טובה הוא נותן לכם את הסיסמה שלו למשחק הזה, בשביל שתוכלו להוריד אותו ולשחק בו גם. הדבר הזה נחשב עבירה על החוק, כאילו גנבתם לחברה את הכסף, בכך שלא שילמתם לה את הסכום שהייתם צריכים. באופן אישי הדבר הזה קרה לי מלא פעמים, פשוט מלא. אתם הולכים ברחוב, בכיף שלכם, ופתאום שוטר רוצה אתכם לבדיקה שגרתית. בואו רק נגיד שבמידה והוא מצא טוש לא מחיק בתיק שלכם, יכול להיות שהוא ישקול לשלוח אתכם למעצר. ברור שהגזמתי עכשיו, אבל זה באמת לא חוקי. בהרבה מדינות בעולם זה אסור לקנות טוש לא מחיק לילדים קטנים, כי הם יכולים להשתמש בו כדי לעשות גרפיטי ברחובות. וזו הסיבה, פשוט זו הסיבה. אז רק שתדעו שבהרבה מקומות בעולם, אם כן תחליטו לסחוב טוש לא מחיק בתיק, יכול להיות שישלחו אתכם למעצר ותיקראו עבריינים. וואו, סך שלי הזוי רצח. עד כאן היה הסרטון הטרנדי שלכם להיום. תנו לייק וסאבסקרייב אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, תכתבו תגובה שתחמם לי את הלב, כי רק אתכם אני אוהב, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.